כאן איזשהו טרנד של בנות שעושות סרטוני DIY, משתפות טיפים ועצות. יש את זה כבר בעניין האיפור, אבל ב-DIY זה עדיין קצת חלש פה בארץ, אז להתחיל את זה, לקבל רעיונות, לשתף רעיונות, זה נראה לי יהיה פשוט מדהים. ציפורניים בלק לבן, לקים בצבעים הכי אהובים, מברשת שיניים ודף נייר. על דף הנייר נשפוך מעט מאחד הצבעים, נטבול את מברשת השיניים ובשפיכות קטנות נשים על הציפורן. חזרו על הפעולה עם כל הצבעים שבחרתם וזה הכל, פשוט לא? תספרו לי מה דעתכם, אהבתם, לא אהבתם, יש מה לשפר, אין מה לשפר, אני אשמח לשמוע הכל. נשיקות עד הפעם הבאה. Can somebody explain to me why everybody is trying to be living like a celebrity doing what they see on MTV. Ice is cool but I'm looking for more. Simple things is what my heart so interesting. And it feels like a drowning. Wave after wave, wave after wave. Hey baby, even
על הנפלאות אשר חוללו המכבים, על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים.